כואבים ועלומי צער, וצדו השבויים היהודים ברחובות רומא, ולנגד עיניהם השלל שנלקח מירושלים, מנורת הזהב וכלי הקודש של בית המקדש. רומא חוגגת את ניצחונה בתהלוכות ניצחון, במונומנטים עצומים ובדביעת מטבע מיוחד המנציח את דיכוי יהודה. ירושלים בוכייה ואבלה שוקעת בתוך שכבות של אפר וחורבן. וחמש שנים של מאבק עיקש מול האימפריה החזקה בעולם, הבית השני חרב. שבויה בחר ירושלים של זהב ושל